אחת מהשיות הדמוקרטיה הוא עיקרון הפרדת הרשויות, שלמעשה בנוי על בסיסם של שני הוגים של תורת המדינה, ג'ון לוק ומונטסקיה. הצורה של הפרדת הרשויות שלנו היא בעיקר בסגנון של מונטסקיה, כאשר ההתייחסות שלנו לזכויות האדם היא מבוססת מאוד על ג'ון לוק. הצורה שמפרידה בין שלוש רשויות, הרשות המחוקקת, המבצעת והשופטת. ואני רוצה לצטט את חשיבות הפרדת הרשויות דווקא בניסוח של דמות ישראלית, מאיר שמגר, מאבות המשפט הישראלי. אני אפילו לא רוצה להגיד חילוני המשפט שלנו. הוא אומר את הדברים הבאים: הפרדת הרשויות נוצרה כדי ליצור איזון בין הרשויות, שכן רק בדרך זו, דהיינו על ידי מניעת ריכוז היתר של הכוח באופן בלעדי בידי רשות אחת, מובטחת הדמוקרטיה ונשמרת חירותם של הפרט ושל הכלל. לשון אחר, הביזור השיטתי והקונספטואלי של הסמכויות בין הרשויות, תוך השלטת עקרונות חוקתיים בדבר פיקוח ובקרה הדדיים, הם שיצרו את הבסיס בעל המרכיבים המשולבים, חובקים את כל זרועות השלטון. כך נוצרה מקבילית הכוחות המקימה ומייצבת את האיזון, שהוא תנאי לקיום החירות ולקיום תקינות הממשל על כל זרועותיו. התנסחות נפלאה שלפחות אני חותם עליה בשתי ידיים. העיקרון הנפלא הזה בנוי, כפי שאמרתי, על תפיסתו של ג'ון לוק, שלכל בני אדם יש אופי דומה, אופי חיובי, ואם אסייג את זה רק בדברי מונטסקיה, שהוא טען שאי אפשר לסמוך באיזונים האלה על כל המעמדות, אנחנו צריכים לתת משקל יותר לאריסטוקרטיה, היותר חכמים יודעים יותר מה לעשות. גם על זה צריך לשקול את מה שאמרתי עכשיו. זו הייתה המגמה בבניית מערכת המשפט והחוק הישראלית, אולם במשך השנים הפכה הרשות השופטת בארץ למשהו שונה לחלוטין מעיקרון האיזון הזה. אין קשר אם משתמש בין הניסוח של שמגר לבין מה שקורה בפועל היום. קודם כל אקדים ואומר ששיטת מינוי השופטים בארץ שונה לחלוטין מכל מה שאני יודע. נכון, אני לא איש משפט ויש פה משפטנים מקצועיים שיוכלו לתקן אותי, וטוב שיתקנו אותי. אני בא מהזווית יותר של היסטוריה ומדע המדינה. בשיטה הבריטית למשל, הממנה המרכזי הוא הלורד צ'נסלור, שר המשפטים, שהוא למעשה שר נבחר פוליטי באנגליה. בארצות הברית השופטים הפדרליים למשל ממונים על ידי הנשיא הנבחר ועל ידי הסנאט, שומרים על העצמאות שלהם בכך שאחרי שהם נבחרים, נבחרים לכל החיים. שופטי המדינות עצמם, שופטי מדינות הברית, נבחרים לפי חוקיה של כל מדינה, לרוב בהצבעה רגילה בקלפי, כמו מועמדים לקונגרס וכיוצא בזה. בבלגיה הממשלה בוחרת את השופטים, כנ"ל בקנדה וכנ"ל בנורווגיה. בצרפת מתמנים חברי הוועדה למינוי שופטים בידי הנשיא ושני ראשי בתי המחוקקים, שיטה הכי דומה לשלנו היום. בגרמניה
למעשה גם כן השופטים מתמנים באופן פוליטי, מחצית משופטי בית המשפט העליון מתמנים בידי הבונדסראט, שזה בית המחוקקים העליון שלהם, ומחצית בידי הבונדסטאג, הבית התחתון. ביפן השופטים מתמנים על ידי הממשלה. לאחר מינוי ראשון הם עומדים לבחירות כלליות לאישור הציבור. בהולנד משתתפים הממשלה והפרלמנט בוחר קבוצת מועמדים, הממשלה בוחרת מתוכם את השופטים. באוסטרליה מתמנים, שיחה שאני מעריך כרוכל, באוסטרליה מתמנים השופטים על ידי הממשלה עם חובת התייעצות בלבד עם התובע הכללי. בחירת השופטים נתונה לסמכותם של נבחרי ציבור או לנציגים גם באורוגוואי, איטליה, אירלנד, אסטוניה, ארגנטינה, בוליביה, דנמרק, דרום אפריקה, דרום קוריאה, הונגריה, ונצואלה, יוון, מקדוניה, סלובניה, סלובקיה, ספרד, פולין, פורטוגל ועוד הרבה מדינות. רבותיי, יש מדינה מאוד מיוחדת במדינת ישראל. במדינת ישראל למעשה חלק גדול מהסמכויות, מיד הסמיר מהכוחות במינוי השופטים הוא לשופטים עצמם, וכאן אני רוצה להסביר. הבעיה היא לא כל כך עם החוק כמו עם היישום שלו. במשך השנים הפכה החברה הישראלית למרובדת יותר, ובניגוד לחברה, הייתי אומר עם המיינסטרים המאוד מאוד ברור שהיה בתקופת קום המדינה עם פריפריות שונות, היום החברה היא רב תרבותית, רב קוטבית, ואפילו הייתי אומר יותר מזה, המציאות הפוליטית היום היא בעיקרה דו קוטבית, ושינוי שלמעשה שינוי גם תרבותי ובעיקר דמוגרפי. המעבר מזרם מרכזי למערכת דו-קוטבית ורב-רבדית פסח על מערכת המשפט. השיטה שנותנת מקום למינוי עצמי גרמה לשכפול חוזר ונשנה של השופטים, גם אם כוחם בתוך מערכת המינוי אינו בלתי מוגבל חולשת המערכת הפוליטית, או ליתר דיוק הדו-קוטביות שלה, נוצר מצב שהמרכז והשליטה עברה לידי השופטים עצמם, ולמעשה נוצר מצב של מצב מאוד מאוד טבעי למישהו ידע כל שבן אדם מאמין בדרכו, וממילא הוא גם ישכפל את עצמו, ואני יודע שנמצאים פה גם שופטים, הם בעיניי הזכות הגדולה, איך אומרים, לא הייתי אומר שהם בעיניי הוכחה הפוכה, אולי במקרה הטוב ראשית הבשורה. נוצרה גם מציאות של חבר מביא חבר, של אוליגרכיזם, של חברת שליטה, ואפילו מציאות של נפוטיזם. מי שלא יודע מה זה נפוטיזם, זאת אומרת, זה משהו שעוד נמצא בכנסייה בתקופת הרנסנס, מינוי קרובים. שם זה בא מקשרים קצת גסים ובוטים, אחיינים, נפיו, למשרות בחירות. כפי שאמרתי, כוחה הגדול של המערכת נבנה גם בזכות הפיצול במערכת הפוליטית, וגם בזכות רוח גבית של מערכת אחרת, שגם היא עדיין נמצאת יותר בשליטת המיינסטרים ההיסטורי, או מה שאנחנו נוהגים לקרוא האליטות הישנות, התקשורת. ועל כן בתהליך מדורג, אבל מאוד עוצמתי, נגסה לעצמה מערכת המשפטית כוחות נוספים, תוך ניצול הפיצול הפוליטי-חברתי ותוך שימוש בתקשורת, וגם בכוחה של האריסטוקרטיה, כפי שדיבר מונטסקיה,
שהיא הבינה שעם כל השינויים הדמוגרפיים כדאי לשמר עמדות כוח שאינה מושפעות מהשינויים הדמוגרפיים. במקביל לשכפול ולמינוי העצמי, נוצר פה עוד תחום שהוא הרחבת שיקול הדעת של השופטים, שגם כך הוא רחב הרבה יותר מאשר בעולם ההלכתי. אם אנחנו עוסקים, זאת אומרת, שיקול הדעת שיש היום לשופטים, למי להאמין, האם להרשיע, שיקול הדעת בכלל שלהם, הוא רחב הרבה יותר ממה שמקובל בעולם ההלכתי. אבל מעבר לזה, המושג אקטיביזם שיפוטי הוא לא מושג שמוצא בארץ, הוא מושג שלמעשה, אני לא יודע איפה הוא מוצא, יגידו לי פה משפטים שמוודאי מבינים הרבה יותר ממני בתחומים האלה, אבל הוא בכל אופן נוכח מאוד בתרבות האמריקאית, אבל בארץ הוא הועצם באמירה שהשופטים, שהם כפי שאמרנו, מייצגים ברובם את אותו זרם, את אותו זרם מרכזי, השופטים מייצגים לא רק את החוק, אלא גם את ערכי החברה בישראל. אמור מעתה, מי מייצג את ערכי החברה בישראל? השופטים, שאם משתמש בניסוח של מישהו שעוד מעט גם אנקוב בשמו, יושבים תמיד בתוך עמם ויודעים היטב מה הם ערכי החברה בארץ, הם גם יכולים לבטא את ערכי החברה של מדינת, של העם בישראל, של תושבי ישראל. אמור מעתה, המבטא הטוטלי של ערכי מדינת ישראל בנושא חוץ וביטחון היה אהרון ברק. במקביל, המבטאת הטוטלית של ערכי מדינת ישראל בנושא עבודה ותעסוקה הייתה נשיאת בית הדין לעבודה באותה תקופה, אלישבע ברק. ולהגיד לחבר'ה התמימים שלנו, שיתוף השמות כאן הוא לא ממש מקרי, ואין לי מושג, ואני כאן אומר הערה, אם בית המשפט היה נותן לדבר הזה לעבור בכל מערכת אחרת. טולקין בשר הטבעות הדגים בצורה מדהימה את הריקבון שפושה בכל מי שיש בידו כוח בלתי מוגבל. ומגלומנים נופלים, לפעמים הם גם נופלים בשטויות. אני כאן רוצה לקרוא לאלה ושמואלה, כשאני מדבר על מגלומן, אין מה לדבר ש... אני ממש לא רוצה להגדיר דמויות כמו אהרון ברק, למשל, כסכנה לדמוקרטיה, כי סכנה זה איזה פוטנציאל, אני חושב שהוא פגע אנושות בדמוקרטיה, הוא לא היה סכנה, הוא פגע אנושות, וגם בבתי, בסוף זה יהיה פגיעה, תהיה פגיעה עצומה גם בבתי המשפט, אבל ההורים ותומים אשר שיקול הדעת שלו כמבטר חי החברה הישראלית, לפעמים גם הייתי אומר, אני רוצה להגיד פה משהו חריף, שלח אנשים אל מותם, עקב למשל החלטתו על ביטול נועל שכן, אני מעלה פה משהו, ואני מקווה, עוד פעם שאני לא, השופטים שכאן יכולים לקום ולמחות לדברים שאני אומר, הוא הפנים עוד את היותו מורם מעם, ואולי גם חטא, גם אני מגלומן, כי אני מדבר על מערכת המשפט בהחלט בתחומים של התחום שלי, אבל הוא ניסה להיות לפני כמה זמן היסטוריון, והוא הסביר שפגיעה בבתי המשפט בגרמניה הובילה, וכמובן קישור לשואה אצלנו זה תמיד משהו שיוצר עצבים, הובילה לעליית המפלצת הנאצית. יותר שטות מזה ויותר הרמה להנחתה מזה,
אני לא יודע, ואיך אומרים, כנראה בשביל ליפול בשטויות גדולות צריך להיות מגלומן גדול, כי בפועל מי שיסתכל אצל, למשל, לדוגמה, אני זוכר, אני מצטער, זה, איך אומרים, זה התחום שלי, שיירר, עלייתו ונפילתו של הרייך השלישי, עמודים 50-51, ואם אני יכול פה להוסיף עוד כהנה וכהנה, בכל אופן, זה בכל אופן התחום שלי, בתי המשפט בגרמניה הובילו על מצע ועל מגע של כסף, על מצע של ורדים, את עליית הנאצים לשלטון, כאשר הם למעשה רובם מונה על ידי המיינסטרים, לא על ידי רפובליקת ויימר הדמוקרטית שלאחר מלחמת העולם הראשונה, אלא המערכת מונתה רובה על ידי השלטון הקיסרי שפעל עד מלחמת העולם הראשונה, והם פעלו לטרפד, פעלו לטרפד כל תקומה, כל צד שנע מצד שמאל של המפה, וגיבו לחלוטין כל צד, כל צד של צד ימין של המפה. אני אתן לעניין הזה דוגמה. בגרמניה, סרט שלאחר מלחמת העולם הראשונה, מבצעים מה שמכונה הפוטש של קופ, ניסיון הפיכה. המפקד הצבאי של ההפיכה בגרמניה, שהייתה בחסות הצבא, נידון, רבותיי, למעשה מתוך אלפים שהשתתפו נידונו בהפיכה, רבותיי, על הפיכה הצבאית, נידונו כמה עשרות. גזר הדין החמור שהוטל על המפקד של ההפיכה, הגנרל פון ליטוויץ, היה 5 שנות מאסר, מעצר בית של כבוד. מה זה מעצר בית של כבוד? אף אחד לא בודק, כי הוא קצין גרמני, אף אחד לא בודק, בטווח של 78 קילומטרים מביתו. כעבור שנה וחצי הוא קיבל חנינה. עם הצורך הראשון שלו לנסוע לאיזה מקום קצת יותר רחוק. ולעומת זה, עיתונאי שכתב מאמר ובו הוא ביקר את המשפט הזה וביקר את מערכת המשפט, נידון למאסר עולם עם עבודת פרך. יהודה, תיזהר, הרב יהודה, תיזהר מאחוריך בעניין הזה. מאסר עולם עם עבודת פרך. אני יכול לתת לעניין הזה דוגמה. חשוב להגיד, שלא יטעו, אני לא מאשים את בית המשפט שלנו בשום דבר שקשור לגרמניה, חוץ מהעובדה שהוא איננו מאוזן ונשאר מעוז של האליטה הישנה, כמו שבתי המשפט של גרמניה מונו ככה, אבל שום דבר שקשור למשהו, לנאציזם, חס וחלילה, זאת אומרת, או לרוע קוסמי מהסוג הזה, חס וחלילה, בשום פנים ואופן לא. אני רק הבאתי את זה כדוגמה, אם בן אדם יודע את הכל ומבין את הכל, איך הוא נפל בבור היסטורי של 180 מעלות, שהוא גם לא סוגיה שאני חידשתי אותה. זו סוגיה ידועה, ומדע, רק אם מישהו מבין את הכל, אז הוא גם יודע את הכל, אז הוא גם יותר בקלות נופל בדבר הזה. אם ממשיך, אני כבר ממשיך. המהפכה, מה שמכונה המהפכה החוקתית, והפיכת חוקי היסוד לחוקים שהם לא רק שונים מבחינת יכולת הביטול שלהם, אלא לחוקים שיכולים לבטל חוקים אחרים, זה למעשה החלטה של בית המשפט בגלל ערכי החברה. חוקים בוטלו למעשה או סורסו בגלל אותם ערכי החברה, בגלל שמישהו החליט. אני אתן לעניין הזה שתי דוגמאות שבעיניים מפלצתיות. בעיניים מפלצתיות. ואני מאוד מאוד הייתי רוצה, זאת אומרת, שהשבתי, אני לא רוצה להפליל לאף אחד, אבל אם יש איזה חופש דיבור לשבתי, הייתי באמת שמח לשמוע מהם את הדברים. אני רוצה לדוגמה לחוק שאף אחד אפילו כבר היום לא מכיר, וסליחה שאני מלאה את הציבור. הסוביודיצה, שמעתם פעם על הסוביודיצה?
שלא מפרסמים כתבות ודעות ודברים כי לא סומכים על האובייקטיביות, לא מפרסמים מידע שעלול לפגוע בשיקול הדעת של השופטים. מתברר שכשהשופטים מורמים מעם, וכשמתברר שהם, כן, שיש גם חבירה בין התקשורת לבין ה... זה, אז עיקרון הסוד, למעשה זה חוק שככל הידוע לי לא הופעל בכלל בשנים האחרונות. לאחרונה גם נוצר הנימוק לנו שאי אפשר להשפיע היום בעניין של ריבוי תקשורת. עוד לפני הרשתות החברתיות זה גם בוטל דה פקטו. בעקבות הסתירה בין חוק שעות עבודה ומנוחה לבין חוק חופש העיסוק, בתקווה שאני צודק בפרטים, יש סעיפים בחוק שהם לא רלוונטיים בגלל ערכי החברה, ואני לא בטוח שאני באדם, אבל זה לא קשור, למשל חוק שעות עבודה ומנוחה שאוסר להעסיק בשבתות וחגים, למעשה לא מיושם כמעט. כאשר אני לא בטוח שאם מעסיק ינסה להעסיק את עובדיו בשתיים בלילה, התגובה תהיה בגלל חופש העיסוק להכיל את האפשרות הזאת. בקיצור, סורסו רק בעיניי, אם אני מבין נכון, וכאן אני אומר הסתייגות, יכול להיות שאני לא מבין, בעיקר הסעיפים הדתיים של החוק. ואני אומר, אני לא אומר שאני בעד לעשות סעיפים וחקיקה דתית, לא אומר, אני מתאר דברים. אבל יש עיקרון שהוא יותר אוניברסלי, אני כבר מסיים, אני יכול עוד דקה. יש עוד עיקרון שהוא למעשה בעיניי, הוא אתי, הוא נוראי, והוא סורס לחלוטין בעניין הזה. וזה עיקרון חופש הדיבור. כאן יכול להיות שאני מפספס, נדמה לי שזה היה השופט העליון היהודי, נתן לואי ברנדס בארצות הברית, שפסק פעם בתביעת לשון הרע, יכול להיות שאני מפספס בשם, בתביעת לשון הרע שהגיש מישהו נגד חברו, ואני לא מכיר את ההקשר, והוא טען להגנה מכוח החוקה האמריקאית שמזכה בחופש דיבור. הוא טען שחוק לשון הרע הוא פוגע בעיקרון חופש הדיבור, ובארצות הברית ברור שהחוקה היא מעל החוקים והתקנות. הוא אמר את הדברים הבאים, ובעיניים דברים נפלאים. חופש הדיבור מקביל ודומה לחופש התנועה. חופש התנועה מגן על זכותו של אדם להרים את ידו עד המקום שבו נמצאת לחיו של השני ולא עד בכלל. אותו דבר, חופש הדיבור הוא עד המקום שבו נמצאת אוזנו של השני ולא עד בכלל. העיקרון הזה, אין לי מושג במערכת החוקית של היום, של חוק לשון הרע, למעשה נגוז, כאשר לדברים האלה היו לפעמים מחירים קריטיים. אני מזכיר את פסק הדין מול משפחתה הפגועה של חנה סנש, גיבורה ציונית, נכון שהיום זה פסה, שהפכה להיות מבוזה ואשמה בהצגה של... שהייתה לא אכנס פה לאופק הרכילותי, של למה דווקא שם הייתה פגיעה בחנה סנש, זה בשביל להציל סבא של חברת כנסת ידוענית. אבל אם אני אדבר בדבר שעוד יותר פוגע פגיעה אנושה במורל הצבאי ובביטחון מדינת ישראל ובחופש המשפט, ואני טוען מוביל לחללים, מוביל למת, זאת אומרת, זה הפסיקה בעניין הסרט ג'נין ג'נין, שזכותו של אומן לעשות סרט סמי תיעודי, כאילו כך היו הדברים, ולהשמיץ כאוות יכולתו. אין מה לדבר, שלערכתי הייתי מרים פה איזה בלון ניסוי, ועושה סרט תיעודי על שופטים,
איך כהל אחד מהם הוא רוצח סדרתי בלילה, זאת אומרת, דברים כאלה, זאת אומרת, לא יודע, זה א', זה היה מעניין אם אני הייתי, א', יכול להיות שהיו מגינים על חופש הביטוי שלי, וגם זה בעיניי לא בסדר, אבל אני מראה פה את עד כמה ניצול הוואקום התרבותי, החברתי, הפוליטי, למעשה יצר פה איזון, חוסר איזון נוראי, אין הפרדת רשויות, אין איזון במדינת ישראל בין זרועות השלטון, יש זרוע אחת חזקה וזרוע שנייה ושלישית מוחלשות ומקוצצות, ולמעשה הדבר הזה בסיכומו של דבר, כבר חז"ל אמרו, לא חז"ל, זאת אומרת, לפני שבר גאון, הדבר הזה מוביל כמובן לפופולריות ואמון פוחת והולך במערכת המשפט הישראלית. בית המשפט הוא היום אחת הזרועות שיש בהם פחות אמון בחלק מהסקרים מאשר בפוליטיקאים. זה בדבר הזה, כאשר אמור היה להיות מצב שהוא לחלוטין הפוך, אני רוצה להזכיר את אלת הצדק הרומית על עיניה המחוסות. ואם אני מצרף לזה את האקטיביזם השיפוטי, את חיסול חוק סוב יודיצה, דברים כאלה, הפכנו להיות משפט של רחוב. אבל משפט של רחוב לא לבחירות דמוקרטיות, אלא אל קולניים, אל אגרסיביים, והפיכת מדינת ישראל עברה מדמוקרטיה ליורוקרטיה, ולביוקרטיה. והיא משתמש פה בלשון של ספר שאני ממליץ לקרוא לאנשים, למי שיש לו תעודה אזרחית, והוא לא, ממש לא מכוחותיי האפלים, הוא לא נראה שהוא מתנחל מזוקן בג'בלאות הר חברון, אני מתכוון לדניאל פרידמן, לפרופסור דניאל פרידמן, לספרו הארנק והחרב, שהוא אחד הספרים, אפשר גם לקרוא על העליונים, זאת אומרת, את הספרים שנכתבו על בית המשפט העליון בכלל. והדבר שגם מקומם אותי בדבר הזה, אני מסיים, שלמעשה הדבר הזה חיסל לחלוטין בעיניי, אני יודע שאני הולך להגיד את הדברים הלא פופולריים היום וגם במיוחד אצל החבר'ה, חיסל גם, הפך למשפט הרחוב, חיסל את חזקות החפות. היום אין דבר כזה חזקת חפות, בוודאי משפט המשפט בתי משפט להערכתי לא יכול להיות שהם לא מושפעים, לא מושפעים ממשפט הציבור, ואנחנו הפכנו להיות מדינת מרשים, זאת אומרת, טוענים רוגים כמו בועז סנג'רו, דניאל פרידמן ואחרים, אנשים בכירים, וגם שמעתי את זה מאוד אחרים, שאחוזי ההרשעות במדינת ישראל הם הגבוהים בעולם, וזה בעיניי, אומר, יכול להיות שפשוט זה הערכה גדולה למערכת הבדיקה שלפני משפט, לי, אצלי זה מעורר אי אלו חשדות בדברים האלה, ואני רוצה להגיד דבר מאוד מאוד לא פופולרי במחוזותינו. אנחנו כאן, אני אומר, וכאן אני חושב צריך להעיף את משפט התורה בכל ברמה בדברים האלה, אנחנו בתחום הזה של חזקת, יש לעולם החינוכי שבו אנחנו נמצאים תפקיד חינוכי, ולכאורה בזה אנחנו, התפקיד שלנו תמיד זה לטהר ולהעלות נורמות ולשפר נורמות. אבל אני חושב שבדרכנו לשפר נורמות, אנחנו מאבדים יסודות של צדק ויושר, ו
צדק ויושר, ואנחנו פוגעים בחזקת החפות, ואני עשיתי לעצמי איזשהו טסט, טסט בפרשה שאני שמעתי עליה, פרשה נוראית. שאלתי את עצמי את השאלה בפרשה נוראית, על פי מה שנאמר בתקשורת. הפרשה של הרב מהצפון, שהיא פרשה איומה ונוראה, אבל אני רוצה להוסיף, פרשה איומה ונוראה, הרב מהצפון שאנס, ניצל, שאת אומרת, שאולי, כביכול, את אומרת, אני אומר שחסר לי בחברה הישראלית, חסר לי מאוד את האמירה לכאורה. חסר לי אפילו בסיפור הזה, ושאלתי את עצמי שאלה, איך אומרים, על מסתרים בשינה, ויכול להיות שאני אשרף את זה, זאת אומרת, האם אתה יכול לשפוט את הבן אדם הזה? שאלתי את עצמי, האם אתה יכול לשפוט את הבן אדם הזה ללא משוא פנים? והתשובה שנתתי לעצמי עם דיכאון גדול, זה שאני לא בטוח. ברור שאם יבוא משהו בפרצוף ויגיד, הנה כל מה שאמרו לנו בסדר, אבל השאלה אם לשפוט קהילת הצדק הרומית ממש ללא משוא פנים, אם אני יכול או לא, אני נתתי לעצמי תשובה מאוד מאוד עגומה בעניין הזה, ובחרתי את המקרה הזה שהוא בעיניי מקרה הכי קצה, כי הלכאורה פה זה הכי מתואב שרק ניתן לעלות על הדעת, אבל חסר לי, חסר לי, חסר לי באווירה הקיימת היום של הפרת הסוב יודיצה את התודעה הזאת של לכאורה. אני חושב שלהלכה יש על צמצום שיקול הדעת שיש בה לשופט, על ההרשאות הזהירות שיש בה כל כך, בניגוד למשפט שקיים היום, על הרבה דברים אחרים, יש יתרונות עצומים. אמרתי את דבריי החריפים. מה? כן, אבל היה פעם את עיקרון הסוב יודיצה, אני הבאתי את זה, יכול להיות שאני טועה ומפספס, שדרש איזשהו איפוק, שדרש איזשהו איפוק ביחס לדברים, דרש איזשהו איפוק. אני שואל, עכשיו, מי שביטל את העיקרון של הסוב יודיצה, או לפחות סרס אותו, לטעמי, והטענה בעיניי שהיום קשה לעצור לגמרי, אפשר לעצור דברים, אפשר לצמצם דברים, גם אם אפשר למנוע זליגה שלהם לציבור. אני חושב מי שתרם לזה, זו אותה מהפכה חוקתית, שבהם קמו בעיניי כמה מגלומנים, עם כוונות טובות. אבל איך אמר רב חנוכי נחמה אלכסנדר? שהנזק שעשו רשעים בעולם בטל ב-60, מול הנזק שעשו השוטים בעולם. אני לא אומר, יכול להיות שהוא בן אדם זך וטהור וכוונתו למערכת המשפט. אני עונה, מי שאפשר את הדבר הזה, פתח את כל, פרץ את כל החסימות. בניגוד למחוקק, כפי שהדברים כתובים, ככל הידוע לי, זה בית המשפט על שלוחותיו, כמובן בעיקר בית המשפט העליון. היום העיקרון הזה התמוסס בפועל, כאשר אף אחד, ככל הידוע לי, לא תיקן אותו בחוק אפילו. פשוט, כפי שתיארתי, ועוד פעם, במשפט בגרמניה, השופטים היו להם שם ערכים, הם בחרו להתעסק במה שעניין אותם, ולא במה שלא עניין אותם, או במה שהם תמכו בו בשקט. אני עוד פעם, אני חס וחליל, עושה את ההשוואה לרפובליקת ויימאר, לא עושה שום השוואה בין, בין בית המשפט שלנו למה שקרה שם, אבל הרמה הזאת להנחתה של ברק היא פשוט שישעה לא מעט היסטוריונים. ואני אומר, אולי השופט היהודי צריך גם לקבל בעיקר של מידות של ענווה, יותר ספק, יותר יכולת להרשיע. עדיין ההלכה יותר קרובה ברוחה
למשהו שהוא בעיניי הרבה יותר ליברלי, הרב ישי. אני עוד חי בתודעה, אולי גדלתי בחברה ליברלית, שאני מעדיף ש-999, אני מנסח פה ניסוח של מישהו, פושעים, לא ילכו לכלא מאשר שאחד הלא עוול בכפו ילך לכלא. אני חושב שבשאלות האלה אנחנו צריכים גם לזכור שהמשפט לאלוקים הוא ולא ממש למלא את מקומו בכל דבר. עניתי לך בשאלה מה החלק של בית המשפט פה בעיניי בסיפור הזה של מערכת המשפט. הוחלט עם פרוטוקולים ועם מה שקוראים עם הלכות שלהם לא ליישם אותו באופן מלא במשפט, מכמה סיבות עקרוניות. לא, היסוד ביהודית זה אסור לפרסם מאמר או כתבה או להביע דעה, לא על ידי פוליטיקה, לא על ידי מוביל ציבור, באופן שעשוי להשפיע על פסק הדין. יכול להיות, אני חושב... הרב ישי מעלה פה משהו. מעלה פה שאלה נכונה. לא, מעבר לזה. אני חושב שכל כתבה בעיתון על הגשת כתב אישום אסורה על פי ההלכה. אבל כאשר מערכת המשפט או הרבנית לא עושים כלום, לעיתון יש תפקיד אדיר בשביל להוקיע את הרשת. בהחלט, בהחלט, אני חושב שזה נכון, ויכול להיות... אבל ברגע שהסיפור הזה כבר נמצא בבירור רשויות המשפט מבחינתי אני כאן הייתי נזהר ושומר את התפקוד של כאשר מישהו חש שיש עוול ולא בגלל העיקרון של זכות הציבור לדעת שאני לא בטוח שבמשפט התורה יש דבר כזה בכלל את זכותו של הציבור לדעת את פשעיו של כל אחד ואחד. לא, של ההרשעה. של... אחרי ההרשעה כן. אחרי, בסדר. מה משמובירה, אבל לפני ההרשעה... אני אומר, העיקרון הזה נבנה פעם, בגלל שפעם בני אדם כנראה היו מספיק נחותים, כדי להיות מושפעים. היום, האנשים הם כל כך עליוניים, שהם כבר לא מושפעים מהסיפור הזה. אני העליתי את זה כבעיניי משהו שהמהפכה החוקתית ביטלה. יכול להיות שהמקרה שנתתי של הרב מצפון הוא לא עומד בקריטריונים האלה לכאן ולכאן. אני באמת לא משפטן, יש פה, אני רואה פה כמה דמויות שהם ודאי מבינים הרבה יותר ממני בתחום הזה, וטוב שהם כאן. בשביל זה הם קיימים בעניין הזה. וחשוב לי עוד פעם לציין, האמירה הזאת היא לא חס וחלילה אישית על כל מי שותף במערכת הזאת. כמו שאם ירדתי על התקשורת, אז זה לא בהכרח יהיה ירידה על הרב יהודה יפרח בעניין הזה. וכמו שדיברתי, אני דיברתי על המבנה. דיברתי על המבנה. ואני יודע על המון אנשים טובים שנמצאים במערכת. אנשים שגם לפעמים מסכימים הדברים, לפעמים לא מסכימים, אבל בכלל אנשים טובים, מעולים ומשובחים וכולי. מה שאמרתי היה מערכתי בלבד ולא לגופו של שום אדם. הזכרתי בן אדם אחד, גם על זה אולי צריך להצטער, אבל הוא שם את עצמו בראש החזית של הדברים האלה. לטוב או לרע, מה שיקרה לדמוקרטיה הישראלית יהיה רשום על שמו.